עכשיו לביקור יוצא דופן, הזמנה אישית מהראל סקאט לביקור חצות בבית הפרטי שלו, זה לא משהו שמישהו יכול להגיד לו לא. איריס צ'יבלמן כתבתנו הלכה לדפוק בדלת. על גבולה המזרחי של תל אביב במתחם המגדלים עם השמות בלועזית, עם השומר בכניסה, דיראה שנראית כמו הזאת לדוגמה של הקבלן, כאן גרים בכיף הראל סקאט וגם החבר עידן רול. תרמו, תודה. שלום. בדרך כלל אתה מזמין אליך אנשים בחצות? בדרך כלל לא. כמה זמן אתה גר פה? שנה. מה? כן. טוב, זה בית מאוד יפה בשביל בחור צעיר, זה בית גדול. צנוע. באולפן ההקלטות הביתי הזה שלו, סקאט מצלם קליפ לשיר החדש, המאה ה-21. וחצי שתהי אמיתית, ושתבואי לדבר איתי. למה אתה מצלם בבית? כי יש בשיר הזה משהו שמדבר על אנשים שכמעט לא יוצאים מהבית שלהם. כמעט לא מנהלים איזושהי תקשורת בין אישית. אני מוצא את עצמי הרבה פעמים בשנים האחרונות מדבר עם חברים שלי ואומר להם אני לא רוצה להסתמס איתכם, אני לא רוצה לדבר איתכם בטלפון, אני לא רוצה לראות אתכם במחשב, אני רוצה לפגוש אתכם, אני רוצה לחבק אתכם, אני רוצה להריח אתכם, אני רוצה שיהיו מולי בני אדם. הספה שבמרכז הסלון היא זו שעליה ישב סקאט בסרט היציאה מהארון שלו. שהחליט אז להתראיין על הנושא, התעקש שהרעיון יבוצע על הספה הביתית, היא הובלה במיוחד לאולפן, עכשיו הוא רוצה למכור אותה. כמה אני רוצה עליה. הערך שלה עלה הרי. כן, את חושבת? זה ספה עם המון עם רגעים, ספה עם... עם תובנות. מה היא שווה? לא יודע. אני אבדוק כמה קניתי אותה ואני אגיד לך בסדר. תהליך היציאה מהארון סקאט עבר לבד, אבל מאז על הספה הזו הוא יושב ערב ערב בזוג עם עורך הדין והדוגמן עידן רול. ואיך זה לחיות עם בן זוג? צריך להתפשר הרבה, לא? האמת שממש לא. באמת? ממש לא, נורא כיף. נורא טבעי גם. חייבת לציין שאתם הזוג הכי חתיך שאני מכירה. כן? הכי יפה. יש איזו תחרות כזאת של מי יותר חתיך, כי זה באמת... תחרות ל... לא קיימת, גם אם הייתה קיימת איתה, הניצחון היה מאוד ברור. מי? לא, אני... נראה לך שאם זה הייתי, אני הייתי מעלה את זה בכלל. חציתי שתהיה אמיתי ושתבוא...